אורי, איפה אתה? אני כאן, בואי, שי, מה קורה? אורי, יש לנו תוכנית מוצ"ש לשדר. מוצ"ש עם נשמה. מוצ"ש עם נשמה. פרשת שמות, תדבר על החיים. חיים. עוד מעט כאן יהיה עם בעל יקב התניא בעופרה, בשטחי יהודה ושומרון, שטחי ארץ ישראל. הוא ידבר על היקב שלו, הוא ידבר על החיים שהוא הציל. הוא תרם כליה לאדם מבוגר ממנו, וידבר על השליחות של החיים, החיים שלו. החיים. יורם כהן, עוד מעט כאן, ממש כאן, ממש לידינו. וכמובן... דוקטור אלי שוסיים, יושב-ראש אגודת אפרת, שמציל עשרות אלפי נשמות. הוא ידבר על הסיפורים שמאחורי הסטטיסטיקה, וגם מה הניע אותו לשליחות המטורפת הזו של החיים שלו. דוקטור שוסיים עוד מעט נהיה אצלו גם. וכמובן עם ראובן ומנדי. ראובן ומנדי! תנו קצת את זה. מוצ"ש עם נשמה. חבל על קורא, בוא נתחיל. בוא נתחיל. בואו איתנו. קדימה. מוצ"ש. שבוע טוב. שבוע טוב לכם, שבוע טוב לצופים שלנו. בוא נציג את ה... איש היקר הזה. בוא נציג. מוצ"ש עם נשמה, פרשת שמות, ותחיינה הילדים. על הנשמה היהודית, על היידישקייט, על אדמו"ר הזקן בעל הזין לכ"ד בטבת, יום היורצייט שלו, יחד עם יורם כהן, איש יקר, בעל יקב, אדם שעשה חסד גדול ותרם כליה לאדם מבוגר ממנו והציל חיים. הרי זו התוכנית שלנו, הצלת חיים, הצלת נשמות. תודה לדרך אדם בן חיים המנכ"ל של התוכנית, תודה לחברת אדרן, תודה לכל הצופים שמדי שבוע עוקבים אחרינו. והפעם הזו באמת, יחד עם משה לנצמן, הקאוצ'ר, אנוכי אורי רווח, עם יורם כהן, ויותר מאוחר נהיה אצל דוקטור שוסיים, יושב ראש אגודת אפרת, על כמעט 80 אלף נשמות שהוא הציל במהלך חייו, והדרך עוד ארוכה, הוא עצמו עוד מעט בן 80, עוד מעט נעבור גם אליו, נארח כאן גם זמרים, כמעט שעה של הרבה אור, מוזיקה טובה, והרבה תורה ואורה. אתם מוזמנים להיות עמנו, שבוע טוב. ליורם כהן. ברכה ושלום גם לנצח. תיזור לנו קצת יין, אחרי שנוכל לטעום קצת, להתענג על היין. יורם כהן הוא בעצם בעל יקב פה, בעופרה. כמה שנים כבר קיים היקב? יקב 21 שנים. היקב הראשון ביהודה ושומרון זה היקב שלי. וואו. היקב הראשון, ויקב הבוטיק הקשה הראשון. ובעצם אתה... מחזיקים ברגל. הענבים מגיעים פה, נכון? כן. בואי נדבר שנייה, אם כבר נחתים. ברגל, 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 ברגל. כן, בואו נעשה את זה. ברגל, ברגל, כן. בואו, לא ככה, לא ככה. אלא, מה שמחרה? אני משה. שלום, משה, לקוראים יורם. בואי, קרי. הגפן, עכשיו תראו, אני אגיד לכם למה עושים את זה. אנחנו מחזיקים ככה, ולא ככה. תחזיק כמו שהחזקת קודם. אוקיי. תקשיב לצליל עכשיו. וואי. תקשיב לצליל, גם אתה מחזיק חזק מדי, יותר ברכות. תהיה רך עם הרכות. עכשיו, כשאתה עושה ככה, זה דבר שני. דבר שני, כשאתה... אתה מחזיק את הכוס בגוף שלה, אתה מטנף אותה. אומרים, בגלל שאתה מחמם וכאלה, אני לא מחזיק מהחימום, זה יותר בגלל שאתה... בוא, בוא פעם אחת. או, לחיים, לחיים. אתה, לינוי, אני אין מלך אלום ברבי הגפן. אמן, אמן, אמן. יש יין יצא טוב, מה זה יין? יין זה התורה. אתה תואם את התורה, זה גם הבנה והשגה ושכל. אבל יש תורה של קבלת עול, שאתה שותה מים ואתה לא מרגיש את הטעם בכלל, אתה מקיים את התורה ושמח בה תוך קבלת עול. יין זה שאתה מתחיל להבין, כמו שאתה אומר, אתה מתחיל להבין קצת דברים, עניינים, טעמים, אבל נדבר על זה אחר כך, תגיד, מבחינת היין, זה משקה ככה שפותח, אני חושב, גם לך, לכל אחד מאיתנו, את המעבר הזה בין השכל לרגש. הוא פותח את הצינורות האלה שכל הזמן מפריעים לנו כאן. ככה אני למדתי, ואני חושב שזה מאוד מאוד מוסיף להכניס את התורה פנימה, את הדברים הטובים שאנחנו עושים פנימה לתוך המידות שלנו ליום יום, נכון? או שאני ככה... זה לא מתחיל מהיין, זה לא מתחיל מהיין. יין הוא רק, אפילו לא, אולי הוא אמצעי, בין היין זה משהו שכיף לי לשתות אותו, כיף לי לעשות אותו, כיף לי ליצור אותו, כיף לי לגעת בחומר הזה, זה עושה לי נעים. כמו כל דבר, כשאתה לוקח דברים במידה זה מצוין, אם אתה לוקח דברים שלא במידה זה רע מאוד. האלכוהול שיש ביין, נכון, הוא מאפשר לך סוג של כזה,
רחף. נכנס ים, יצא סוד. כן, יפה אחר. פה, נכנס ים, יצא סוד, זה אני זוכר עוד מהישיבה, ובעיניי זה דבר נורא והיום. איפה למדת? במרכז. ולקראת סוף השירות שלי במלחמת לבנון, החלטתי שאני... זה לא החלטתי, זה הרבה יותר עמוק מזה. ראיתי את עצמי הולך ללמוד תורה מיד אחרי השירות, אחרי המלחמה. לא בגלל דברים שראיתי שם, הפוך. זה כניסים ונפלאות או שם? לא, בגלל... שכלית? גם לא שכלית, משהו עמוק יותר, אני לא יודע להסביר אותו. עצם הנשמה? אני לא יודע, אני מאוד נזהר שלא להגדיר את הדברים. אוקיי. איפה למדת תורה? למדתי תורה 7 שנים בישיבת מרכז הרב, בירושלים. נבחנתי לרבנות, בחינות שלא עברתי, בהלכות שבת, הלכות תמידה. איסור ויתר לא למדתי, וגם לא אבלות. אבלות יותר רק עוד מנהגים שם ולא עוד. כן. אנחנו כאן נמצאים באמת, מדברים על חיים בתוכנית הזו, הצלת חיים. והחברה שלנו, מוישי, באמת, אז גם קאוצ'ר, אתה רואה אותה, כן. כל הזמן משכת אנשים לפי סטיגמות, לפי קבוצות, אם יש לו איזה טיטול ככה לבן, סמרטוט על הראש, אז אתה יודע מה, כן, כל אחד, ואנחנו לצערנו הרב נגררים לזה. נכון. אבל כשפוגשים את הבן אדם אחד לאחד, שומעים את הפרטים האישיים, הפרטים האישיים, הסיפור חיים... מי שעומד מאחורי, מי שעומד פה, בתוך הלב. בדיוק, אז אנחנו צריכים לא לשפוט לפי חיצוניות, אלא לדעת לשמוע את הדברים בפנימיות אחד לאחד, גם אם אנחנו לא אופי מסכימים עם מה שהמרואיין אומר. נכון. במקרה של יורם כהן, בן אדם שבא ותורם כליה, איבר חשוב מהכליות, הרי יש לנו מוח, לב וכליות. מוח, שליט על הלב, שליט על הכליות, זה מלך. ברגע שאתה תורם כליה זה בעיה, גם רפואית וגם... גם אנשים שנותנים כל כך הרבה, אבל ברגע שמגיע לאיבר פנימי שלהם... זה לא פשוט. זה לא פשוט. הם מפחדים לתת דבר כזה. נכון. ופה יושב לנו יורם כהן. קודם כל, מכמה אתה? אני התחלתי את שנתי ה-60 לפני שבוע פרשת ויחי. היי, מזל טוב, מזל טוב. אני עכשיו חושב. כן, מגיע לך, מזל טוב. יום יום, הוא לא צודק. תגיד 60 לתרום כליה. נפלא ממש, תקשיבו, נתחיל מהכל שאמרתו, נתחיל מההתחלה. לפני כ6 שנים נחשפתי לעניין הזה. האיש של אחיינית שלי קוראים לו ישי שריג, או הרב ישי שריג, אני לא אוהב להשתמש בתארים, אבל ישי שריג. תרם כליה, והוא חשף אותי לעניין הזה. לפני כ5 שנים פניתי למתנת חיים וביקשתי במה מדובר. ושלחו אליי, וזה נשאר אצלי, קראתי, הבנתי, אוקיי. מה גרם לך להתעניין בזה? מה גרם לך? אני לא שואל, איש של אחיינית שלי. כן, אבל למה אתה אישית, כאילו, למה שתחשוב אפילו לתת כליה? איפה זה מגיע הדבר הזה? אני אומר שוב, כי אני מספר לך אחרי שתרמתי כליה, אתה כבר נחשפת. אתה כבר חשוף לזה. אתה חשוף לזה שיש אפשרות שכזו. כן. לתת משהו שהוא... כן, הוא יוצא מן הכלל. אתה נותן משהו שחיצוני. לא, זה משהו בבן אדם שבך. אני לא יודע, בדרך כלל אני נוהג לומר, נגיד, אני אתחיל, שוב, אני אתחיל מהסוף, ביקשתי, כשהיו פה בשנות ה-90 וה-2000, היו כאן המון פיגועים. באתי לרב אבי גיסר, שהוא הרב של היישוב, ואמרתי לו, אני מבקש ממך, אני לא אלך, אני יכול לצאת עכשיו מהבית, אין לי מושג אם אני אחזור, אני מבקש בלי הספדים על הקבר שלי, במידה ואני לא חוזר. לקבור, לחסות ולתניחו לי. עכשיו, אפרופו, ואני עכשיו, זה מתכתב עם השאלה שלך. נשאיר את ההספדים עליי, אחרי מותי, וגם אז אני מניח שלא ידברו בזה. זה מדבר אליי, וזהו, זה כל הסיפור. אוקיי, ואז מה, איזה מתגלגל? עכשיו, זה מתגלגל. שנתיים אחרי, הרגשתי שוב צורך לבדוק, לאכול את זה, לא יודע, וזה קינן אצלי בפנים. ושוב שלחתי, ושוב שלחו אליי, ולזכותם יאמר שהם נתנו לי להתבשל, הם לא שאלו מה קורה, ומה זה, ומה שלומך, התקשרת אלינו, לא. כי נתנו את האינפורמציה, והלאה, לא, דיברו איתי מילה וחצי מילה. ולימים, החלטתי שאני, כן, יש לי זמן לזה. זה היה בשנה ש... כן, פחות או יותר עכשיו, היום אנחנו בינואר, לפני שנה וחודשיים אמרתי לעצמי, תשמע יורם. תתחיל עכשיו, יש לי הרי בציר בקיץ. בציר, זמן שאני בוצר את הענבים ומכין את היין. כמה זמן זה לא שם? 3 חודשים פלוס מינוס זה הארד קור, ממש עבודה סיזיפית. ולפני 4 שנים גיליתי את הסקי, ואני יוצא 3-4-5 חופשות סקי בשנה. כל הכבוד! אני חובב סקי! חובב סקי למלכת, כן. ניסקתי את הרגל לפני שנתיים בגורשבל. את הברך, אבל כמובן, זה לא, לחלוטין לא מונע ממני להמשיך. רוח צעירה יש לך.
איך הוצאים לך את הבן אדם ש... זה אני לא יודע, אני מתקדם קודם כל הדבר הזה, ואז אני מקבל, פניתי אליהם שוב, אמרתי לעצמי יורם, לך על זה, הלכתי למרפאה. כמה זמן הם אומרים שאתה צריך לזה? הם לא אומרים לך כלום, אתה מקבל פחות או יותר הערכה של כשנה, 8 חודשים מהרגע שאתה מחליט, נכנס לתהליך עד שאתה מסיים אותו. אני ביקשתי לסיים עד יוני, אמרתי להם, יולי יש לי כבר, יום אוגוסט כבר רפתי בציר, ואז במידה, אני צריך להיות שם, אני צריך להיות שם בכוח מלא. בדרך נכנסה לפני כן. התחלתי את הבדיקות, הבדיקות הן בדיקות מציקות. אני לא יודע מה זה בתי חולים, אני לא יודע מה זה רופאים. אין לי מושג מה זה. לא הושפזתי, גיל 14 הושפזתי פעם אחת על איזשהו ניתוח שעשו לי פה בבלוטת לימפה אחת, בגיל 14. אתה אומר לעצמך, מה הכנסתי את עצמי? לא, לא שאלתי את עצמי אף פעם, לא, אני הייתה לי תחושה פנימית שזה נכון, זה דבר נכון לעשות אותו. יש משהו שהוא יותר, הוא אומר כך, הוא יותר גבוה מכל שיקול, כי אם הייתי אומר שוקל כן ולא, מה פתאום הייתה לי, מה אני צריך את זה? הייתי שוכח שיש מישהו שם שנמצא בבית וצועק לעזרה, מבקש, מבקש לנו, רוצה לחיות. והקולות הללו הם נמצאים פה, אנחנו לא שומעים אותם, רובנו לא שומעים אותם. צעקות של חולים אנחנו לא שומעים. צעקות של מי שיודע לצעוק וצועק בקול כן שומעים. דווקא את הצעקה, הצעקה השקטה לא נשמע. רק להיות קשוב ולראות. זה ממש מעניין, כי פעם שמעתי שמגיעים במיון בבית חולים, הרופאים למי הם ניגשים קודם? לאלו שלא צועקים. כי אלו שצועקים זה אנשים שטוב, הם עוד בסדר. אלו שהם בשקט וזה, הם צריכים לטפל בהם קודם. ולא דקה חולה בכלל. והחלטתי שאני הולך על זה. יותר מזה, אני יודע היום בוודאות שלא הייתי סולח לעצמי אם הייתי הולך על זה. זה לא היה פספוס פנימי שלי, אם לא עשיתי, אם לא נתתי. מבחינתך מה זה היה להציל חיים? מבחינתי זה היה נכון לתת למישהו חיים. יש לי משהו ספר, בסדר? יש לי היום משהו ספר שנקרא כליה שנייה. אם יקרה לי משהו, אז אני אזדקק לה. אבל מאחר, וסביר מאוד להניח, שלא יקרה לי משהו, כי רק הסיכוי שאני אזדקק לזה, בלי בעיה גנטית, 1 ל-200,000. אני בחיים שלי לא זכיתי בלוטו, גם מקומות שהייתי 1 ל-2. אני אומר, אוקיי, 1 מתוך 2, זה, צ'יק, תמיד אני נפלתי. זה בסדר. זה לא. אתה קישרת לפני זה, גפן? ועם בעצם הנתינה הזאת של הכליה. כן, אמרתי, איך הדבר הזה? לי הדברים פשוטים. אני חושב שאת העניין של לקחת איבר מן החי, אפילו או מן המת, לשתול אותו במקום אחר, דברים שהרפואה התפתחה בהם מאוד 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 יפה, זה ניקח בסופו של דבר גם העניין הזה של הרכבה. ברגעת, מה זה הרכבה? אני לוקח גפן. אני יודע מה, אני אתן לכם דוגמה, אני אצא רגע, אני עכשיו. אני נצא מתוך נקודת הנחה, סליחה, הענף הזה הוא הקנה שלי. קנה, כמו שאמרנו, זה תקוע בקר. מה שאני עושה, אני לוקח, וזה לצורך העניין הרוכב. עכשיו, יש שתי אפשרות, אני הולך על האפשרות. מה זה בדרך כלל הרוכב? שעליו גדלים בעצם הענבים, בדיוק. הענבים גדלים פה, גדלים כאן. עכשיו אני אומר שוב, לצורך העניין, שום מתוך נקודת הנחה שמפה לא גדלים ענבים, בסדר? שמענף הזה לא גדול, לצורך העניין זה ההקנה שלי, הבאתי הכל. אז פה יש לי עין, אתם רואים? רואה את העין הזו? כן. רואה את זאת? עין. כאן אין כלום. מבחינתכם אין כאן שום דבר. אני לוקח את זה, וחותף. ועכשיו אני מכין מקום ל... חושף את ה... בדיוק, מה שדיברת על אורכי החיים, נכון? כן. כאן, כדי שזה יצמח לנו, זה ירוק. איפה זה נראה מת וגמור, אבל הוא ירוק אליי. הוא ירוק. מוכל. בפרידה של מוכל. שים את הדבר הזה. זה היה קבע, אגב, כמעט מכל עץ שאנחנו מכירים, ואני מחושף את זה. כי
ואני רוצה להגיע למגע מקסימום. מה זה הלבן הזה? זה לא בדיוק לבן. זה גפן, גפן ירוק. גפן ירוק, על יש נרות החומה עכשיו, ומתחת לקליפה. אני לוקח את הדבר הזה. מלביש אותו? מלביש בפורה הזו. ואז בעצם... לא, בזה כבר אין לי צורך. אני לוקח את זה. ואני מצמיד, זה נקרא סרט הרכבה, הדבר הזה. כשאני עושה את הפעולה הזו, כרגע הפעולה הזאת היא סתמית רק כדי להדגים לכם. בסדר? כן. בפועל, אני עושה בדיוק את אותו דבר. רגע, סליחה. בדיוק את אותו דבר. אבל לשורש. לשורש, או אפילו לענף אחד, שאחר כך אני מנטרל ממנו את כל הענפים האחרים, ומשאיר רק את הגפן הזו לצמוח. כך אנחנו עושים בעצם בכל עבודת השתלה. כשהם משתילים איבר באיבר, זה האיבר של האדם, של האדם שצריך, וזה האיבר שמוכחים ממני, לצורך העניין. מחברים את זה ביחד, אנחנו מגנים עליו מאוד, ולצורך העניין, יש המון, לא מעט תרופות כדי... אבל עצם החיבור הזה מבטיח שמשהו כאן יצמח. לא, אף אחד לא מבטיח שום דבר. אם לא תעשה את זה טוב, זה לא יצמח. אם תעשה את זה טוב, יש סיכוי טוב, זה יצמח. כלומר, אנחנו עושים 100% השתדלות, כל השאר זה כבר לא... בוא אמר ככה, כולנו יודעים, אנחנו פחות או יותר אבות לילדים, אנחנו עושים 100% השתדלות, ואנחנו יכולים ליפול בסוף עם כמעט 0% הצלחה. זה לא תמיד ברור. אני אופטימי? אני חושב שהחיים יותר נכונים מהתוכניות שלי. נכון, כן. אתם רואים, כרגע ככה נראית הרכבה. העין הזו, בעונה הבאה, אם זה היה עמיתה, אין כל זה, הייתה צומחת, ופה בעצם היה מתחיל העץ. כאן מתחילים החיים, זו התוכנית שלנו. לחלק האומנותי, מוצא שהיא נשמה, הזמרים מנדי ורובן, עם כלים מיוחדים, בכבוד, תעשו שמח לצופים שלנו. מוצא שהיא נשמה. טוב, מוצא שהיא נשמה. קדימה. מנדי, לא, לא אותו דבר גם בהשתלות. אתה לא, יש כאן, תכלס, ברגע שהוציאו את האיבר ממני, הוא איבר מת. אין מה לעשות איתו, חוץ מאשר לשים אותו על האש. תשאיר אותו בלם אחר, זה... ועכשיו, יש לו חיים. איך היה המפגש הראשון ביניכם? מביך מאוד, מאוד מאוד. אני לא...
מערכת יחסים של... אחד שנותן... בוא, נתחיל בזה. אני מאוד אוהב לראות, כשמסתובב בירושלים, בית מדרש על שם מישל, תרומת הנדיב בלה בלה בלה, וזה תרומת הנדיב בלה בלה בלה, זה תמורת הנדיב בלה בלה בלה. עזוב אותך, מה? מה זה משנה השם? שחרר, נתת, שחרר, הכל בסדר. אם נתת כדי להדיר את המקום שלך, אוקיי, בסדר גמור, יש בזה סוג של מעלה, אבל בעיני זה סוג של מעלה בזויה. שחרר נתת, מי צריך לדעת מזה בכלל? שחרר, נקס, קדימה, אנחנו החיים שלנו קצרים מדי בשביל להדיר עצמנו. אנחנו הרי התחלנו באפס, נסייע ב-70, 80, 90, 60, 50, וכל אחד זה עניינו, ואנחנו באמת עוברי אורח פה. עכשיו, עובר אורח ששם את השם שלו, ששם בגרפיטי, ברוך ג'מילי, על כל הקירות, זה נחמד, אבל... אז לא... לכן החלטתי מבפנים, ידעתי שאני לא רוצה... שהוא ידע מי אתה? לא, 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 נפגשנו, נפגשנו ודיברנו, ואפילו אכלנו ביחד, ועשינו כאן מפגש ביחד, אבל לא רציתי את מערכת היחסים שבין תורם ונתרם. וכמו שאתה נותן למישהו צדקה ואתה מסתכל לו בעיה לעבור לתת לך צדקה אחי. כאילו, אני הצעתי לך את החיים, אתה חייב לי. אז כן, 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 אז זה בזוי בעיניי. ולכן, טוב, דבר ידוע הוא שאתה נותן משהו שלא יהיו שנתת, זה לא עניינו של אף אחד. אתה בסדר. זה רק אתה מול עצמך, ואף פעם אל תהיה מרוצה מהמקום שבו אתה נמצא, אתה יכול תמיד לצמוח ולגדול ולהיות. ואני מאוד מאוד, אני מודה שאם לא הייתי עושה את זה, זה יושב לי על הצוואר עד יום אותי. אז הצלנו באמת חיים, ואני באמת מעביר לך את הדברים, גם היינות שיש כאן, אתה קורא את זה על שם הבנות שלך, נכון גם? כן, בשם ביתי טניה. יקב טניה, בת אחת? לא, לא, יש לי 5 בנות ו3 בנים. נולדתי בנתיבות, אני אחד מתוך 17 אחים ואחיות. יש לנו אב אחד שמת לפני 1.5 שנים, ואימא אחת שגרה בנתיבות. קיבלת גם ברכה מהבבא סאלי? קיבלתי ברכה, ביקשתי ברכה להצליח בבגרות, בבגרות לא הצלחתי. לא הפסקתי. אולי דרך המחיה? לא, לא, לכן נכנסתי אליו לחדר. אליו לחדר. בבא סאלי? כן, בבא סאלי, קיבלתי ברכה. שלום שלום, הייתי בשמינית. אולי אתה לא זוכר מה הוא בירך אותך. אני מניח שמי ש... אני מניח שכל מי ש... כל מי ש... כשאתה מברך אתה לא... בטח לא לאורך זמן. אתה מקבל. הצדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אבל... אם זה דבר טוב. כן. אם זה לא דבר טוב. זכית לעשות דבר טוב לא רק אחד בחיים. אתה יודע מה, אני רואה אותך כאן בעופרה. ביקב אתה נהיה מול הנוף הפסטורלי יפהפה הזה באמת, כרמים ותשעים ו... מה זה עושה לך לחיים הרוחניים? יש לך דיאלוג יותר פורה עם הקדוש ברוך הוא ככה? דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא לא צריך שום דבר. לא צריך לא תשעים ולא זה ולא כלום. ברגע שאתה מתחבר למקום שלך, אתה תדבר איתו בין אם אתה נמצא בחדר סגור ואטום, בין אם אתה... לא משנה איפה שלא תהיה, כי כמו שאתה מכיר את זה ודאי מלא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. העניין שלנו, אנחנו כאנשים, מבקשים להתפתח. הדרך שלנו להתפתח היא לפעמים, כן, דווקא בשקט וברוגע, אבל אתה בהחלט יכול, כמה אנשים בוכים ראיתי ממקום עמוק של בקשה דווקא בלב העיר, כשכל העולם ואשתו בסאבווי בניו יורק. זה לא משנה, זה לא משנה. אני מודה שאני מאוד מאוד שמח שהגעתי לכאן. קודם כל, איפה הייתי בנתיבות עדיין? לא, הייתי בנתיבות, למדתי בישיבה 7 שנים, וגרתי בירושלים. כן. מירושלים, עברנו לפה. זה מקום של ארץ ישראל, שטחי יהודה ושומרון. יהודה ושומרון זה בדיוק כמו ירושלים, בדיוק כמו כרמיאל, כמו תל אביב. תל אביב, כזה ארץ פלשת, אבל... יש אנשים שהם מפחדים לצאת לאזורים... כן, לא מכירים, אנשים לא מכירים את ה... פיגועים, יש פה לא מעט דברים. חדים, לא, לא, חדים, נתחיל דבר ראשון. אני אקרא כמו שאני מדבר איתכם. המפתח של האוטו נמצא בסוויץ' והאוטו פתוח. הבית לא נעול 24 שעות ביממה. כלום, שום דבר, לא צריך את זה. היית אומר שכולם גרים פה בסגנון כזה? לא, אני חושב, אני לא יודע מה עושים כולם בבתים שלהם. אני יודע מה אני עושה אצלי. אבל כולם שולחו את הבנות שלהם, ב-12:30 בלילה, להסתובב כאן בערים, וברוך השם הכל בסדר. כן. יורם כהן, מסר שלך לעם ישראל, כי אדם שעבר לא מעט בחיים. אם היינו עושים לך סרט, זה היה שעה וחצי להסתובב בכל הארץ. יש לי פרצוף של מישהו שיכול לתת מסר לעם ישראל, לא? אתה רואה, אתה כבר מפחיד מערכך. לא, אוהב אותך, מה? יש לך פרצוף, טהור, מאיר. מה המסר ביום כזה של פרשת שמות
שמתחילה הירידה, מתחיל השיעבוד, מתחילות המכות הקשות. זה מחיה בני אדם. אבל יחד עם זאת, מתחילה הגאולה, כמו שרבנו מתחיל את הגאולה. אז אתה עברת לא מעט בחיים, תראה. מה המסר? אני אפילו בזה שאין לי פרצוף לתת מסר לעם ישראל. זה נתחיל בזה. אבל, שנייה אחת. בכל מקום שבה אדם נמצא, בכל מקום, ולא משנה איפה. תמיד תדע שזה בסיס מצוין כדי לצמוח ולגדול. כל משבר שאדם עובר בחייו, זה משבר כדי לעלות עוד מדרגה. ואפשר לראות את זה כשאני, אתה תעלה על סולם. ברגע שאתה מנתק את הרגל שלך, אתה הולך לטפס, זה כואב, זה קשה, זה לא תמיד נעים. עלית עוד אחד. זה בלי הדברים פשוטים. אין בכלל ייאוש, זה דבר שאנחנו, הייאוש בתוך פחד. מאחר ופחד הוא דבר, הוא לא אמיתי. זה דמיון שמשתק את הנפש. דמיון שמשתק את הנפש, זה הפחד. כן. ויש אנשים שלכם כל הזמן במקום הזה, ולכן הם לא מסוגלים לעשות את החיים שלהם. יש כאן כל נפילה, זה בעצם מצמיח אותנו, כן? מקדם אותנו. וצריך לדעת, לא לפחד, אלא לקחת את ה, אתה יודע, את הפסיעה הזאת לקראת הדבר הזה, בסוף השם. הפחד הוא רק בראש, הוא לא אמין. הוא רק בראש, נכון? אין בו שום שום פחד זה דבר מדומיין. דמיונות. כן. ראשונה, בתוכנית, מוצש עם נשמה. שידור בכורה של מנדי וראובן, בשביל שאף פעם לא השמיעו, אלא כאן אצלנו, פעם ראשונה. קדימה, קדימה. שיר שלכם. Thank you.
מוישי, מוצ"ש עם נשמה, ואנחנו ברוח התקופה היא, כשפרעה, מלך רשע ומרושע, מלך במצרים, נותן הוראה להרוג את כל התינוקות במצרים. ממש. ועם ישראל לא נכנע. ואנחנו כאן ברוח התקופה היא, תשפ"א, חוזרים אל דוקטור אלי שוסיים, שהוא יושב ראש אגודת אפרת, שמציל הרבה הרבה מאוד נשמות, עשרות אלפים של תינוקות חיים בזכותו. עד כמה המשמעות באמת להחיות נשמה, מה עומד בכלל מאחורי הסיפור של האיש היקר הזה, עוד מעט חוגג 80 שנה, יאריך ימים, כן? וזה מזכיר לנו באמת את שפרה ופועה. המסירות נפש של המילדות העבריות, שלא ממש ספרו את פרעה, לא פחדו מההוראה שלו. הם הצילו את התינוקות במסירות נפש, וזכו גם אחר כך לשכר הרבה. אבל אנחנו עכשיו נאמר, שבוע טוב לדוקטור אלי שוסיים, יושב ראש אגודת אפרת. שבוע טוב, שבוע טוב. אחורך הסמל הציורי של הלול עם הבובות והסמיכות וכל המצרכים שיש כאן, כדי באמת לתת אווירה חמה וטובה לתינוקות. קודם כל בוא ספר לנו, מה זה אומר להציל נשמות? אני למדתי רפואה בבואנוס איירס. אני סיימתי לימודי הרפואה בשנת 1963. וואו. ואני החלטתי להיות רופא מסיבה אחת, בגלל שאני הושפעתי ממה שחז"ל אומרים, כל המציל נפש אחת בישראל, כאילו קיים עולם מלא. אז אני אמרתי, היות שהחיים שלנו הם זמניים, אני רוצה להקדיש אותם לדבר שאין למעלה ממנו, הצלת ילדים, הצלת נפשות. בשביל זה צריכים להיות רופא, צריכים ללמוד. לכן למדתי רפואה. כשסיימתי ללמוד רפואה, הייתי צריך להחליט באיזה תחום של הרפואה אני יש לי יותר פוטנציאל, יותר יכולת להציל נפשות. באותו זמן אני החלטתי שאני רוצה להיות מנתח. ולכן התחלתי לעסוק בניתוחים, זה כבר בבואנוס איירס, אבל בשנת 1964 הגעתי לארץ, עשינו עלייה ביחד עם רעייתי, והייתי מנתח בבתי הרפואה בירושלים, שערי צדק והדסה. בתור מנתח אני השתתפתי במלחמות של ששת הימים, במלחמת יום הכיפורים, בשנת 67 ושנת... היית מנתח? הייתי מנתח, בוודאי. זה עצם הדבר... באיזו חזית? עצם הדבר, בזכרית בדרום. הייתי בסיני והייתי בתעלה, ולאחר מכן במצרים. ובכן, ראיתי ניסים לזה שאני נמצא שקר פה, זה ניס שקשה לתאר, אבל זה לא הזמן עכשיו לספר איך אני עברתי את הניסים האלה. סיימתי, אני הייתי בן אדם הכי מאושר שיכול להיות. מאחר שרציתי להיות רופא, רציתי לעסוק בהצלת נפשות, ובנוסף בתור זה בבתי חולים, אז בתאונות הדרכים ובפיגועים ומה לא, היה לי את הזמנות. אבל בשנת 1977 החיים שלי השתנו לחלוטין. מדוע? מאחר שאז התקבל החוק שמאפשר להפסיק חיים של תינוקות.
ואז פורסם שנעשים כאלה כ-60 אלף לשנה. אני הזדזעתי. אבל איך ייתכן שאנחנו עברנו את השואה, ואני בין היתר בן של ניצולי שואה? איך ייתכן שהגענו לארץ לפני כמה עשרות שנים, ועכשיו מפסיקים חיים של תינוק, מדוע? זה מה שעניין אותך, לא איזשהו סיפור אישי שחווית, ראית? לא, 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 זה הדבר הכללי. אני רציתי פשוט לעסוק בהצלת נפשות בצורה עמומית. אתה עוסק בהצלת נפשות, אנשים שלוקחים נפשות. יש פה מגיפה, מגיפה אדירה. ועל זה לא מדברים, לא כותבים וכך הלאה. אני אמרתי עליו שאני כל כך שמח לעסוק בכירורגיה, להציל נפשות בדרך של מנפטון מנתח, אני מקדיש את החיים שלי בשביל המטרה הזו. אני רוצה לטפל במגפה הזאת, והרגשתי שזה באמת המטרה שהקדוש ברוך הוא שלח אותי והציל אותי גם כן מהמלחמות וכך הלאה. אתה זוכר את המקרה הראשון שבו הצלת נפש? מבחינת תינוק שבא לעולם? אני חייב להגיד, קודם כל, ראשית כל, אני הייתי צריך לחפש איך אני יודע מי הם המקרים. היינו צריכים לשים מודעות בעיתונות, שאמרנו, אם את ימצאת במצב כזה, וחושבת כך וככה, תפני אלינו. באנו אלינו, אנחנו צריכים לבוא לרופא, שאלו כמה זה עולה, וכך אמרתי לו, זה חינם, אבל צריכים לבוא. וכך אנחנו כולל, ובדי שבדלי לא היה לנו שום אמצעים, זה הכל היה במרפסת של הבית שלי, הכל, במשך עשרות שנים. וככה התחלתי באמת להשפיע על אנשים אחרים, זה אולי אפשר לספר על זה, אבל זה ייקח שעות. אבל תתן למה, המקרה הראשון הוא בין הראשונים שאתה זוכר, בשנות ה-70. אני חייב להגיד לך, אותו מקרה זה אני רק יודע שהוא כבר סבא. וואו. סבא. מה היה? המקרה הזה הוא סבא מאחר שבסופו של דבר, לפני שנים, בא מישהו אליי ואומר לי שהוא מזמין אותי להיות סנדק. מה זאת אומרת? לא ידעתי מי מה, אתה יודע מי אני, אבל שתדע לך בזמן זה, אתה היית זה שאתה הצלת את החיים שלי, ואני עכשיו רוצה שאתה תהיה הצנדק של הבן שלי. וואו. אז דברים שקוראים לי להזיל דמעות, ואני שואל, באמת, איך ייתכן? אני יודע שבתור מנתח, כדי להציל מישהו, זה לא כל כך פשוט. רופאים רוצים להציל, אבל זה לא כל כך... ובא על ידי פשוטים, דברים פשוטים שאני הסברתי את הדברים שאנחנו יכולים לעזור, בגלל שהסיבה הייתה כלכלית, והסיבה העיקרית היא כלכלית. נשים נמצאות במצב קשה, ובפרט בתקופה הזאת זה זוועה. אני הייתי, דרך אגב, בין היתר, אני הייתי רופא הראשון בכנסת, הרופא, בתור רופא, לא בתור איש פוליטי וכך הלאה. אבל אני חייב, של הכנסת, חבל לדבר, בגלל ששם בסופו של זה הכל עניין... אנחנו לא עוסקים לא בפוליטיקה ולא בשום דבר אחר. לא, לא, זה לא המקום. תגיד לי, בוא ננסה באמת להבין, אנחנו בפרשת שמות קוראים על מסירות הנפש של שפרה ופועה מילדות העבריות. אתה ככה גם מרגיש דבר כזה שאתה... מה שקורה בפרשת שמות, שכל עם ישראל בכל העולם, שומע את המילה, ותחיין את הילדים, הדבר הזה אצלי, זה לא פעם בשנה, זה כל יום וכל דקה, ותחיין את הילדים. ואני אומר כל הזמן, מי חלם ומי פילל, שכמור 3,300 שנה, מאותו זמן שפרעה גזר את הגזרות הנוראות האלה, שרצה לחסל את הזכרים וכך הלאה, מי חלם שאנחנו דווקא פה, אחרי כך וכך השנים, יהיה צורך להקים מחדש את אותם המילדות שהצילו אז אותו הדבר שעושים איתה. בגלל זה אליה שלום גם כן את השם של המילדת של מרים, השם של אפרת, זה שם ככה זה מופיע בדברי הימים, כן. מופיע, שם לא מוזכר את השם מרים, שואלים חז"ל מדוע נקראת אפרת, מפני שפרו ורבו ישראל על ידיה, ושם אפרת יש את השורשים של פרורו, מי חלם שהדברים האלה, ובהתחלה היה פורסם ש-60 אלף עושים, אני ממש מאז ועד היום, מצאנו את הדרך, לא לעסוק בשום דבר, לא בפוליטיקה, לא לחפש פתרונות בכנסת, לא לשנות את החוק, אי אפשר לשנות הדברים, זה דברים שצריכים לחנך. התחלתי להסתובב בארץ, בבתי ספר ובאוניברסיטאות ובחלל ציבור, לתת הרצאות כדי להסביר מה זה יסור, מה זה עובר, מה זה הדברים האלה. זה רציתי לשאול אותך, איך אתה מסביר לאלו שחושבים לקחת חיים לילד, איך אתם מסגרים את ערך החיים?
אני מסביר את הדבר באופן פשוטה. אני אומר, תשבי גברת, יש לך מצב רפואי שנקרא היריון. במצב זה יש לך שתי אפשרויות. את יכולה להמשיך ולהביא את הנשמה הזאת לעולם, ידחס וחלילה, את יכולה להפסיד אותו. אני יכול להבטיחך שאם את תמשיכי, ואני אעזור לך בכל, לא תצטרי, באיפה אני יודע, הרי אין רופא בעולם שיכול להבטיח שהתרופה או הטיפול או הניתוח יצליחו, אין דבר כזה. כן, אני יכול. בגלל שעד היום אנחנו ברוך השם זכינו להציל, עוד מעט מתקרבים כמעט ל-80,000. וואו. 80,000 מתקרבים לדבר הזה, ואנחנו מדברים על אלו שהם רשומים אצלנו מאחר שקיבלו תמיכה, לאחר הם רשומים אצלנו, אגודת אפרת, אבל יש עשרות אלפים שהושפעו על ידי ההרצאות שלנו, על ידי פרסומים שלנו, שאנחנו לא יודעים על זה. לא מעט, כשעבדתי בטלוויזיה, אז ראיינתי לא מעט כאלה משפחות שבאמת שקלו, ולצערנו גם עשו את זה, החרטה והתחושות אחרי זה, זה עולם אחר לגמרי. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. יש לך שתי אפשרויות. אפשרות הראשונה זה שאם את תמשיכי, אני מבטיח לך, עם מבטחה וכך הלאה, ולא תצטרי. אנחנו נלווה אותך גם כן עם מתנדבות. יש לנו יותר מ-3,000 מתנדבות. מאיפה הם המתנדבות? הם נשים שבעבר חשבו לעשות את הדבר הזה, לאחר שעוזרו על ידי אגודת אפרת, לא עשו. הם היום מוכנות גם כן לסייע נשים אחרות שילמדו. הם באות לבית של אותה אישה ששוקלת, אומרים, אתה רואה את הילד הזה, אני גם כן רציתי לעשות לפני שנה, שנתיים. אני אהיה איתך, אני אעזור לך וכך הלאה. וכך הלאה, זה דבר פשוט מאוד. אבל, אם את רוצה להמשיך, להפסיק, אני חייב לה, אני לא אתערף. רק אני אומר לך, תמצאי לי אישה שעשתה דבר כזה, לא מצטערת. אני לא מכיר אישה שעברה את התהליך הזה ולא מצטער, וזה ממש צלקת לכל החיים. כן, אבל הרשויות יכולות לטעון, אולי בצדק מבחינתן, כבודה של האישה במקום המונח, אם היא רוצה לעשות דבר כזה או אחר, זכותה מלאה. אני מי לא זו אגודת אפרת שתתערב בחיים? זה אני לא מתערב. מעולם לא אמרתי לאישה, אל תעשי זאת. מעולם לא אמרתי, לא אין צורך. אני נותן לה את הכלים כדי שהיא תחליט. את הכלים? אני נותן לה, פשוט. אני אומר לה את העובדות. לכן מכן היא צריכה להחליט כבר בתור רופא. דרך אגב, כשאני צריך לטפל בפציינט, ואני רוצה שבן אדם ירד במשקל או שיקח את התרופות, אני אומר לו, תשמע אם תעשה וכך הלאה, אם לא תדעי את התוצאות שיש. והוא צריך להחליט, אני לא מכניס את התרופה שלו בפה. תלוי לך איזה מקרה או שניים שבאמת הדירו שינה מהחיים שלך, ואני מאמין שהיו הרבה לילות ללא שינה. אני ככה מעריך. עם עיסוק כזה, זה אי אפשר לישון בשקט. איזה מקרה או שתיים שהוא ממש... אני חייב להגיד, אני בכלל לא יכול לכלות, אני חושב שאין מאחר שקורה דבר כזה. כל אחד שואלים אותי, כמה מקרים אנחנו, כמה ילדים אנחנו ניצלנו. על זה אני לא חושב. אלה ברוך השם... שתף אותו בזה מקרה או שניים? נשמות שהן חיות, והן כבר הקימו משפחות וכך הלאה. אני חושב כל הזמן על כמעט 40,000. 40,000 שעדיין חס וחלילה עלולים לאבד לפי הסטטיסטיקה שקיימת, כן. שפרסמה וכך הלאה. והדברים האלה אני פשוט מאוד אך ורק אני חושב איך אפשר להגדיל את הדברים האלה, רק מה שצריכים להבין. אנחנו לא מקבלים אגורה אחת מהמדינה, להפך, כל מה שאתה רואה כאן, אנחנו חייבים לקנות וצריכים לשלם את כל המיסים, כל המיסים בוודאי כמו כל אחד ואחד שווה עשה, אנחנו משלמים מיסים במאות אלפים ומיליונים אפילו לשנה, כן, עד כדי כך. אז אנחנו פשוט מאוד צריכים אך ורק את השותפים שלנו. זה לא אנחנו, אומרים, תמיד, אתה עושה. אני אומר כל אחד, תשמע, אתה חושב שאני עושה. אני רק פשוט מנהל את הדברים האלה. אבל אתם עושים, אתם נותנים לנו את השטרות, את השור של נייר, ותבואו לכאן, תראו איך מופכים את השטרות האלה של נייר לחיים עתידים. זה לא של ילד אחד, זה אל כל הדורות שיבואו אחריו. תן לי מקרה או שניים, שבאמת ככה אתה מסתכל ואומר, וואו. אני חייב להגיד לך את המקרים האלה. לא מזמן אני מקבל הרבה פעמים הזמנות לחתונות, ואני מסתכל, לא מכיר. לא יודע מי זה. זה לא משפחה, לא זה וכדומה. באים בסופו שלה מתקשרים אליי ואומרים לי, תדע לך, אני מסבין אותך לבת שלי שאתה היית שותף להציל אותה וכך וכך. אני חייב להגיד, לנו הדרך השכנוע הוא דווקא בצורה ייחודית ביותר, כמו שאני הסברתי.
אנחנו לא צריכים כל כך לשכנע בדקה אחרונה וכך הלאה. לא, אבל יש מהלכים שבאמת הזמן מאוד קריטי. כרגע למשל פורסם, כרגע פורסם, שפול הוועדות שמאשרות את הדברים, מאשרות את זה במאת אחוזים, במאת אחוזים, ויוצא לאחר מכן שרק 93%, לא מזמן פורסם, 93% עשו, 7% לא עשו. פירוש הדבר, 7% זה יותר מ-1,300. איך הם קיבלו את האישור, את הגזר ממוות קיבלו, איך, מדוע לא עשו? בגלל שהתערבנו אגודת אפרת. ואגודת אפרת זה לא עדי אפרת, יש לנו את המערכת של המתנדבות. אתה עוד מעט חוגג 80 שנה. באמת זה גם דבר שבאמת בדרך מוסף שנאחל לך באמת מזל טוב ולהמשיך לפעול באריכות ימים ובטוב הנראה והנגלה. מה החזון שלך? איך אתה מקשר את כל זה לגאולה האמיתית והשלמה שכל עם ישראל מצפה לה? החזון שלי היא שלא יהיה צורך את אגודת אפרת, שלא יהיה מקרה שחס וחלילה מישהו חושב להפסיק את החיים של, של, של יצור חי. לא ייתכן דבר כזה. הדבר נובע בוודאי שנשים לא רוצות לעשות את זה. אני לא פגשת את היום אישה שמתוך תוכה החליטה לעשות. היא לחוצה. היא לחוצה על ידי זה שאין לה את היכולת. אומרים לי, איך אני יכול להביא את הדברים האלה? איך אתה מקשר את כל הפעילות שלך לגאולה? כי זו התכלית. את הדברים האלה, ברור, אוכל לגאולה, זה דבר פשוט. חז"ל אומרים, אין בן דוד בא עד שיאכלו הנשבות שבגוף. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, מה זה הגוף? חז"ל מספרים, אומרים, זה כתוב, שיש אוצר של נשמות בעולם העליון, וכל זמן שהנשמות האלה לא ירדו לעולם התחתון, חס וחלילה, הגאולה לא יכולה להתקיים, משיח לא יכול לבוא. זה מה שאני כל הזמן אומר, אין דבר שיכול באמת לקרב את הגאולה, זה חז"ל אומרים, אני לא בונה על דברים שאני חושב, על דברים שכבר נכתבו על ידי חז"ל לפני כ-2,000 שנה. זה בדיוק ככה, והדבר הזה אפשרי. יש דברים שלא, מי היה, אני יכולתי לחלום אז כשהתחלנו, שיהיה לנו 80,000, נפשות שאנחנו הצלנו, אבל זה לא מספיק, צריכים לעשות הרבה, אבל בשביל זה הציבור צריך, יכול להיות שותף, לעשות את ההשקעה הטובה ביותר, ואתם הניירות של שטרות. אני חייב להגיד דבר אחד, אני מודה לקדוש ברוך הוא שהוא זיכה אותי בדבר שאין למעלה ממנו, לעסוק בדבר שאין למעלה ממנו, והדבר הזה אני מקדיש את החיים בוודאי בהתנדבות מלאה, אבל כל הזמן דרך אגב, מצד אחד אני הבן אדם הכי מאושר, מצד שני יש לי כל יום כאב לב, כשאני קם אני חושב מה קורה שמדי יום ביומו אנחנו חס וחלילה מאבדים יותר מ-100 נפשות. יותר ממאה שווי, אני יודע שניתן להציל אותם. יש מגיפות שלא ניתן, היו חיים באיזו תקופה קשה ביותר, מאבדים נפשות, והרפואה לא מסוגלת להציל אותם לכולם. ובכן, זה כן ניתן, וזה על ידי כך שהציבור ידע שיש מגיפה כזאת, ושיש יכולת פשוטה, ואפילו גם כן לא יקרה, להציל נפש זה 4,500 ש"ח. זה הכל. ועל ידי כך רואים מה שאנחנו יכולים, לאיך אנחנו יכולים לתת לאישה את כל הדברים שבגללם, שכשחסר לה, היא חושבת שהיא לא יכולה להמשיך להביא את הנפש הזאת לעולם. דוקטור שוסהיים, תודה רבה לך, ותמשיך ותצליח, אתה השאיפה והפרועה של הדור. זה לא רק אני. כל המתנדבים והצוות של המתנדבים. שלא, זה לא, זה הציבור. הציבור אלו שנותנים לנו את היכולת. אני אומר לכל אחד, באים להודות לי, באמת. הציבור אלו שבאים, שאני נותן לו תעודה. שהוא הציל את הילד, הוא אומר, אני צריך להודות לך. אמרתי, שתדע לך, זה לא נכון. אני יכול לעשות הרבה, אבל בלעדיך אני לא יכול לעשות שום דבר. בוא נלך, תציג לו איזושהי ערכה מאוד מעניינת, שקשורה כאן בפעילות, ונמשיך. בסדר. כן, כן, כן. אוקיי, אז בוא נראה. אפרת לתינוק, מה יש בתוך הערכה? וואו, וואו. וואו. תראה איזה ערכה. זה מה שמקבל, בוא תסביר לנו באמת. באותו רגע שאנחנו מקבלים את הידיעה שהאישה ילדה, היא מקבלת קודם כל את הציוד הבסיסי, את הביטה, הגלה, הריסה, כל הדברים שאתם ראיתם, את האמבטיה, ולאחר מכן את הדבר הזה,
אתה רוצה שמכיל לכל הפריטים האלה, סוג א' א', כל הדברים האלה מגיע אליו בעבדה, בוודאי פה אתם רואים שזה שייך לבת, מאחר שזה בצבע מסוים. מה עם אוכל? רק רגע, עכשיו יהיה עוד דבר. זה קודם כל את הדבר הבסיסי שהיא צריכה לקבל. לאחר מכן היא מקבלת את כל חודש, ממשך 24 חודשים, מגיע לביתה. הבית יכול להיות בקצה עליון של המדינה במטולה, וזה יכול להיות באילת, שולחים אליה קודש, שולחים אליה את הארגז הזה, בוא תראה מה שיש בארגז. בואו, תביא אותו. אתה יכול... ראשי, בוא נביא אותו. כדאי לפזר את הדברים. לא, רק להציג. זה מה ש... למה שכל חודש מגיע ארגז הזה, כל הטיטולים, מטרנה ואוכל לה ולמשפחה. זה מגיע אליה הביתה. הדברים האלה. כל הכבוד, ממש, כל הכבוד. כל הדברים האלה וכך הלאה. אנחנו ממש מתרגשים. אבל סוף פעם, כל הדברים האלה, זה הכל בא מתוך הציבור, שנותן לנו את האפשרות כדי לממן את זה, בגלל שאנחנו צריכים לשלם את המיסים על הדברים האלה. ועכשיו שיש לנו באמת עומס אדיר ביותר, הרבה הרבה יותר שהם נמצאות עם המצב הקשה הזה, המצב הזה, אנחנו בגלל זה רוצים להציע לציבור, תעשו את ההשקעה הטובה ביותר, השקעה שבגללה אתם מצילים את הנפש, את כל הנפשות שיבואו אחר כך, ואתם תהיו הכי זמנים, אם יקבלו תעודה, אני יכול להראות לכם גם כן את התעודה שמקבלים, איפה שכתוב את השם של אותו ילד וכך הלאה. ואז יש באמת הפתעות שקשה להבין שזה בוודאי דבר עליון, שהרבה פעמים השם אומר, מה ייתכן? זה בדיוק השם של אבא שלי שנפטר לפני כמה... איך ייתכן? איך בו לעולם? הנה, זה סיפור מעניין. המון פעמים, לא פעם אחת. הרבה פעמים, כשאנחנו נותנים את התעודה לך מקבלים, איך בחרתם את השם? אנחנו לא בחרנו. למתנדב. האמא של אותו ילד שהצלנו, היא בחרה את השם, אנחנו לא בחרים את השם. בלי לדעת שיש קשר. בלי איזה קשר, מאיפה ידע וכך הלאה. הוא אומר כל מיני סיפורים הקשורים הזה לקשר בין הילד או הילדה, וככה לבין אחד מקרובי המשפחה. זה הכל כיוון שמימי בלבד בדברים מדהים, האלה. מדהים, מדהים. בגלל שאין ספק שזה הדבר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה פשוט להציל כמה שיותר נפשות. זאת הסיבה שבאמת מה שהיה במצרים, אבל מה שהיה במצרים זה גם כן ממשיך בתקופתנו, ואנחנו גם כן ממלאים את השליחות של שפרה בפועה של אותם הימים של אברה ושל... תודה רבה לך. תודה. תורי לי שוב סיים, תודה לך מה אישי, אנחנו ממש מרוגשים. הצלחה וברכה בכל אשר תלכו. אמן.
נשמה, תודה לכל המאוהנים שלנו, תודה לדוקטור אלי שוסיים, תודה ליורם כהן, בעל היקב, יקב התניה, באופרה, תודה לרובי ובמדי על השמחה הגדולה, ועבורכם צופים יקרים, תודה לחנה מלחיים, מנכ"ל התוכנית, לחברת הדרן, כל מוצאי שבת, מוצא של נשמה, עם סיפורים מרים מהשטח, דברי תורה והוראה, ועבורכם צופים יקרים, בשורות טובות, תבורכו מן השמיים, כל הברכות. רואים אותי פה? כן. זה במלחמת ששת הימים, זה אני, ביחד עם משה דיין. זה היה בשנת של 1967. כן. ואני גם כן במלחמת יום הכיפורים, בבית חולים שדה, בתי עלה. כן? אתם רואים דרך אגב, יכול להראות לכם הרבה דברים כאן, אבל בין היתר, קוריוס, זה שיונתן פולארד, שהשתחרר לאחרונה, והגיע לארץ, אתם רואים תרומה שהוא נתן. שיונתן פולארד עצמו? כן, כן, זה מיונתן פולארד. הוא נתן את התרומה הזאת שהגיעה בבית הסורים שלו. מבית הסורים? בוודאי, שלח לך. זה הוא לא היחידי, דרך אגב. אנחנו מקבלים הרבה פעמים ארצות הברית תרומות כאלה. אם אתם תראינו אותו, אתם יכולים לספר לו שאתם ראיתם תרומה שהוא נתן לאגודת אפרת, ואז לשאול אותו, באמת, הוא קיבל את הדברים. כן, ודאי. פה למשל, פעם אחת אני רציתי לראות ילדים שניצלו, אז לא ידעתי איך לעשות, עליתי לראות איזו תמונה של הרבה ילדים וכך הלאה. לא, לא, וכך הלאה, אנחנו רואים הרבה פעמים, אנחנו הזמנו אותם לגן החיות, בראשון. ואני שלחנו הזמנות חינם, יום ראשון. וכך הלאה, זה היה פתוח אך ורק בשביל אגודת אפרת. חשבנו שיבואו 100-200, וזה יהיה דבר יפה. באו 1,600, באו את הדברים ה-1,600. 1,600 באו. מה שאתם רואים רק חלק קטן יחדי, זה היה אחרי צהריים, כבר זה היה יום חם מאוד, וכך הלאה. ובכן, 1,600, לא שילמנו להם עבור הנסיעות, וכך הלאה, באו לבד ככה. זה היה משהו מעולה, מעולה שממש מרגש, מרגש ביותר.